מעניינת, משמעותית, היות והיא מופיעה מינימלי בתורה כס משיח. אחד התנאים לטבלה טובה, יש פה עוד מינימלים, תורה שמור, תכף נראה מה הקשר, אבל מה שעוד ידוע שדוקטור אוטנברג טוען שגישות הכי טובות ומינימלי יותר חשוב מסטטיסטיקה, סטטיסטיקה אפשר לרמות כמו ש... פרופסור מקה, הלכנו כבר, הראינו כבר. בכל זאת, מה יש לנו פה? משיח, קץ משיח, מינימלי בתורה. היה מעניין שמופיע פה אליהו, והשאלה היה בו עם משיח ביחד, זה ידוע מפורסם. מה עוד מופיע פה? תנאים, רוצים משיח, הרמב"ם אומר, ישראלים מגנים עליו ישובה. כי הם רוצים שיבוא הקץ והמשיח יבוא עם אליהו לבני ישראל. צריך תשובה, צריך תפילה, צריך לשמור את התורה, תורה שמור, והגבלה שמאוד משמעותי, אמונה, כן, יש פה עוד משיח, כן, יש משיח בן יוסף שיכשיר את הקרקע. בן ישי מופיע בהגבלה, מאוד מעניין, בן ישי זה גם משמעותי, ושמירת התורה, מינימלי בתורה. תורה שמור את המצוותי, את המצוות לסיבה השם את משה והר סיני. אבל מצד אחד מה שמבחיד זה שרואים פה מינימלי, עכשיו שזה איראן מינימלי בתורה, שזה מראה שמי יודע הסכנה של איראן, האיום, דרך אגב פה האיום, רואים באדום את האיום, האיום של איראן. גם פתח מופיע, לסוף סוף הם עובדים פה עם הפתח, עם החמאס, כן, גם מופיע פה, אבל מעניין שהקרבה הזאת של פתח וחמאס, אש"ף, כן, ארגון שוחרי פלסטין, נמצא תמיד, כמובן. כלומר, יש לנו מצד אחד תקנות, סכנות גדולות, שהגמרא אומרת, אם ישראל עושים שובה ברצון, מביא על מלך קשה כאמן, יש לנו פה המנאי, אומרים פה המנאי מופיע פה. והמנאי כבר אמרנו שזה לא סתם מקרה מעניין של המנאי והמן זה אותו דבר. הרי הקדוש אומר שהמן ממנון זה אותיות של גבורה הקשות ביותר, מן ספח ידוע, כן? אוצרות העברה והמן, לכן יש אייכמן, יש לנו את מנגלר ומנחם שינחם אותנו, זה לעומת זה, המשיח כמובן. אבל פלאי פלאים שמופיע, וכל זה מופיע בעצם, אם תסתכלו בספר אחד, ויקרא, בפסוקים מו עד ת' ב', ממש כמעט רובו עד פרק ח', כלומר, כל המילים האלה שכולם קשורות, כלומר, לא סתם מילה פה מילה שם, היות וזו הפגישה הכי טובה בעצם. המופעה של קץ משיח מינימלי עם פגישה של תורה שמור, שזה גם מינימלי, תורה שמור, וקרבה לתשובה כמובן לישראל. הגבלות הן משמעותיות, כן, צריך את האמונה, בזכות אמונה אומרים חז"ל, ישראל יצאו משמיים, ממצרים, זכות הגדולה תבוא בזכות אמונה, כן? תבואי תשור מראש המנה, אז אומרים חזר אומרים, כן האמונה. בכל עת, טבלה מעניינת וכמובן אקטואלית. לצערנו כשיש לנו את האיום של איראן, כן, מנאי זה מאוד לא פשוט. בכל זאת, המעניין ביותר כפי שאמרנו שכל זה מופיע בכמה פרקים בספר אחד, שזה באמת עושה את הטבלה. מאוד משמעותית.